אני נולדתי בצרפת במאי 41. כבר בדצמבר, נדמה לי 22 לדצמבר 41, עצרו את אבא שלי, המשטרה הצרפתית, שלחו אותו למחנה, גם כן בצרפת, וכעבור כבר במרץ שלחו אותו לאושוויץ, והוא יחזיק שמה בסך הכל 3 שבועות, ומת כבר באפריל. ב-17 ליולי 42, אני יודעת שבפריז אסרו איזה 20,000 איש. מכיוון שהיו המון אנשים, אז הצרפתים שחררו כל מי שהיה לו תינוק מתחת לגיל 2, שחררו אותו ואמרו לו, תחזרו מחר. אמא שלי ראתה מה שקורה שם, חשבה מה הם יעשו עם חולים, זקנים, ילדים. היא פשוט לקחה אותי, בת אחותה ואחותי, והכניסה אותי אצל אישה מבוגרת, ואחותי ובת אחותה היא הכניסה למוסד לילדים מפגרים. היא בעצמה בחרה לדרום צרפת. היה סרט אחד שנקרא משחקים אסורים, שכל פעם שהגיע הקטע של הפרידה בסוף, תמיד הייתי פורצת בבכי. לא משנה כמה פעמים אני ראיתי אותו, תמיד באותו קטע, לא יכולתי להפסיק לבכות. באחד הטיפולים שאני עברתי בדמיון מודרך, אז אני נזכרתי בקטע מסוים שקרה אצל האישה שאימא שלי השאירה אותי בזמן המלחמה. אני זוכרת שהייתי בחדר, ראיתי את עצמי תינוקת, ממש בת 14 חודש, וכל החדר היה חדר של שנות ה-90, ופתאום האישה הופיעה, והמבט שלה נורא קצת הפחיד אותי, ובאותו זמן הופיעה ביד שלה שוט. ואז היא באה אליי, מרימה אותי ככה עם הטוסיג בצד הזה, הראש מאחור, והתחילה להקות אותי עם השוט ככה בשקט, בלי להגיד אף מילה. היא לקחה אותי, החזירה אותי על הרצפה ויצאה. ואני ידעתי שאסור לי לבכות, כי אם אני אבכה היא תחזור. עכשיו בוא נגיד שלמזלי כעבור חודש אמא שלי חזרה ובא לבקר אותי, וכנראה שהיא הרגישה, היה לה תושייה והרגישה משהו, שמשהו מאוד מאוד לא בסדר בעיניי ובין האישה הזאת. היא פשוט לקחה אותי באמצע המלחמה כשרודפים אחרי כל היהודים, והיא שמה אותי אצל אישה אחרת, אצל גברת ברניה, והיא אמרה לי, שמה כבר יותר לא בכית. בשבילי משפחה
זה רק אלבומים, תמונות. בשבילי אבא זה תמונה בסלון, בפריז. ומה שתמיד עניין אותי, זה שכאילו המבט הולך, הלך איתי לכל מקום. אני זוכרת שפעם הייתי בפראג, ופתאום בלילה היה לי חלום, מגרש מוזנח כזה. אני רואה מישהו מרחוק, ואז אני רואה שזה, אני תכף מזהה שזה אבא שלי. ואז אנחנו ממש מתחבקים ככה, ואני רואה שהגובה של אבא הוא לא היה איש גבוה. זאת אומרת, קצת יותר, הכל היה מתאים, ואז אני שמח שהוא חזה חשוף, ואז אני קצת מתרחקת ממנו, ואז אני שמה לב שיש לו את המכנסיים של הצעירים במחנה. ואני פתאום מסתכלת ואני רואה שיש לו גם כובע. והוא מת באושוויץ. זאת אומרת שאני כאילו פגשתי אותו במקום האחרון איפה שהוא היה לפני שהוא מת. אמא, הייתי בטרבלינקה, הייתי באושוויץ, והבנתי שהגיהנום על כדור הארץ.